אז מה קורה אנשים, אני פה עוד סרטון חדש של פורטנייט בטלפון, כן? בטלפון. לא רוצה לדבר איתם. כן, אני לא יודע איזה שפה הם מדברים, ואם הם ידברו איתי. אוקיי, אני בוא נלחץ פה. שתדעו שאני הכי טוב בעולם. זה החוט שמיעה הזאת. זה אף פעם לא היה לי ככה. אני עכשיו אעשה קאט עד שאני אסוף לוט. ג'י ג'י! קיל ראשון. ראיתם? ככה משחקים. אבל זה לא יקרה. אוקיי. זה השלישי. הוא האחרון. קודם ראיתי את הצעדים שלו. יש בן אדם. רואים את הצעדים? עוד קיל. קליל. באמת, במקומה הייתי בונה קיר. לא תגיד, אתה גרוע בבנייה, אתה גרוע. אבל אני לא, תראו. וואי, מההתחלה. זה נראה לכם גרוע? זה נראה לכם גרוע? בטלפון זה נחשב טוב מאוד. כי אני לא התחלתי לשחק בטלפון לפני 200 שנה. רק לפני איזה חודש, חודשיים. היי, זה לא משהו אפי. נראה לי שזה היה פופקאט. יאללה, הגעתי לפה. טסט. תודה, וואי. תמיד תקחו מיני.
KZ, ma ty, ani KZ, bo... תודה. זה תחבור חור, לא פה הם לא, הם לא מתו. מתכת, רק מתכת. מסתתר, נראה לי. אין לו מלא מקום לברוח. אז מקווה שנהנתם לסרטון ויאללה ביי.